טוב, אם אתם עוקבים אחרינו איזה תקופה, אתם בטח כבר יודעים שאם יש דבר שיונתן מצטיין בו, זו דחיית סיפוקים, במיוחד כשהוא רעב. ויש לנו מסורת כזאת במדור שאנחנו משתדלים שמקום חדש נפתח לתת לו שבוע, שבועיים, כמה זמן להשתפשף, הפעם... לא להשתפשף. אז איך אנחנו? אנחנו במוריס, הם פתחו סניף בעיר, וחייבים לאכול. איזה כיף!